תוכניות לקיץ כבר עשיתם? אז ככה, דיזנהאוס מביאה לכם את סאמר קול, המגוון הכי גדול בארץ שחופשות קיץ ותוכניות סאמר סקול וסאמר אקסטרים. תוכניות וחוויות המשלבות שיעורי שפה וטיולים, ספורט, בילויים וכיף בחול. סאמר קול היא החוויה הכי טובה שתהיה לכם הקיץ. דיזנהאוס היא החברה הוותיקה בארץ המפעילה תוכניות סאמר סקול וסאמר אקסטרים, כמו גם מחנות קיץ וטיולי צעירים בחו"ל. הניסיון הרב שצברנו עם השנים סייע בידינו לבנות את התוכניות המתאימות ביותר לילדים מישראל. אנגליה, ארצות הברית, ספרד, קנדה וקפריסין. בכל אחת מהארצות, מרכזי הסאמר קול נבחרו בקפידה וממוקמים בין כותלי האוניברסיטאות מהמפורסמות בעולם. אוקספורד, קיימברידג', לונדון ובוסטון. Okay guys, welcome to Camp Beaumont. Shortly we'll be getting off the coach and we'll get you into your room so you can get some sleep. Morning girls. Nice to meet you. So my name's John. I'm from Cambridge, which is in England, and I'm going to be your teacher today. Today we're going to be looking at monsters. תוכניות הלימודים כוללות שיעורים שבועיים בקבוצות קטנות והומוגניות המחולקות לפי גילאים. שיחות ודיונים באווירה צעירה ודינמית עם חבר'ה מכל העולם יוצרים חוויה לימודית אחרת. Just give me your first name and tell me who you are. I'm Cosimo Lorenzo, I'm Italian and I'm 15. כשמדברים אנגלית 24 שעות ביממה ועל כל נושא שבעולם, נשברים מחסומי השפה והיא קולחת בטבעיות. רק עכשיו אתה מתחיל להיכנס לזה וכל האנגלית מתחילה להשתרש אצלך. התחלתי לספור ולחשוב באנגלית גם בתוך הראש, כאילו מעבר לבחוץ. אתה מרגיש ממש כאילו סטודנט. בכל המרכזים יש מגוון רחב של פעילויות ייחודיות בשעות הצהריים ואחר הצהריים. היינו באיירף לונדון, והיינו בביג בן. והיינו על אוטובוס קומנדן. את החילופי משמרות, בגרינית, בכיכרות. ופיקדלי סקוואר. אטרקציות, מוזיאונים וטיולים כלולים בתוכנית בכל היעדים. היה פה קריוקי, שממש כאילו גרם לי להתפרע וזה הדבר הכי כיף בעולם. כאילו התחלתי כזה לקחת את המיקרופון ביד ולתת לקהל לשיר והרגשתי ממש רוקסטאר, ואחר כך ניגשו אליי בנות מסלובניה ואמרו לי שאני יכולה להיות באמריקן איידול וזה ממש טפח לי על האגו. לתוכניות הסאמר סקול מגיעים חבר'ה מארצות שונות, איטליה, ספרד, יפן, סין, צרפת ועוד. מעבר לשיפור השפה והיכרות עם תרבויות חדשות, הנסיעה תפתח בפניכם מעגל חברים חדש ומעניין. חברויות שנוצרות בחופשות הקיץ של סאמר קול נשארות לאורך שנים. וואי, יצאו לי קבוצה עם מה זה מלא חתיכים. מאיפה? מספרד. חוויית הסאמר סקול היא אחת החוויות המדהימות ביותר. המפגש עם חבר'ה מחול, הריחוק מהבית, העצמאות והיכרות של מקומות חדשים תורמת המון ונזכרת לעד כחוויה חזקה וטובה. בתום החופשה עם החזרה לבית הספר, הופכים לימודי השפה לחוויה שמעוררת זיכרונות מתוקים אודות ידידים חדשים והרפתקאות משותפות. כל אחת מחופשות הסאמר קול שלנו מהווה מסגרת אופטימלית לבילוי חופשת קיץ מושלמת, מקורית ובלתי נשכחת. אז להתראות בסאמר קול.